טוב, בוא אני אגיד לך. אתה רוצה להפסיד אחד? רוצה TFT? אפשר, מה שבא לך. יאללה, בוא נפסיד אחד. And that, my friends, is foreshadowing. יש לו 13 הריגות, what the fuck, לא ציפיתי לזה. כן, אני, ביי. עמיד החיל? חשבתי שאנחנו מנצחים. איזה מנצחים? כולם מפסידים. סיריוסלי? לא ראיתי אם יש לנו בקבוצה, כי אני כזה לא מסתכל על משהו, אבל אם יש לנו איזה אסאסינס, אז זה טוב. יש לנו... אבל יש לנו את הקומבו של יאסו פלוס זאק, שזה טוב. אם אני קופץ טוב, הבחור לוחץ על R, ותאורטית יש הריגות. תכלס יאסו לא אמור להיות בעיה. ואין... רגע, מי בטופ? ויין בטופ? ויין בטופ זה אומר? תשמע, אם זה ויין בטופ, אז אני אנסה להרוג אותה. מה זה, סינדרה בוט כאילו? כנראה. לא יודע מה הולך שם. היא כנראה תנגב איתך את הרצפה אחרי, כאילו. לא בלבלים הראשונים, אבל... כל הקטע של אורגוד זה, איך קוראים לזה, זה הפאסיב, זה השוטגנז על הרגליים. אני כאילו צריך לרוץ מסביבם, אני מקפיד סתם, רץ מסביבם ושוטגנז. היא רצה מסביבך, זה אמור לעזור לך קצת. קיצור, נראה. אם אני רואה שאני... תהיה להתגלגר. אם יש את הטקיל הראשון... עזוב, גם אם לי יש את הטקיל הראשון, אני... ג'יזוס קרייסט, מה קרה שם? גנגבנג. פורקינסון. שמע, זה סימפטומים דומים. כן? עושים אינווייד? תכלס אפשר. הוא יכול לסמן, אני לא יודע אם אני אזרום. אני אסתכל, אגיד, טוב. אני אעשה כאילו, אני עושה אינווייד אצלם, אני אשים להם טרינקט וזה ילחיץ אותם קצת. אבל באמת יש טעם לבוא לפה בלי אגב, כאילו. הופה, הופה, ראית? אוקיי, אז הוא מתחיל טוב, סבבה. היונה במיד. אז מה? רגע, אין לנו אידי קרי, יאסו זה אידי קרי, אומייגאד, איזה שטויון. יאסו אידי קרי. כן. ראיתי דנקי לא מזמן, ובאחד המשחקים פידלסטיקס היה אידי קרי, so... הוא אידי קרי פידלסטיקס. I guess it can get worse. דנקי. כן, סרטונים ממש ישנים שלו. לא, כן, תיארתי על עצמי. רציתי לוודא שהוא לא העיף אותם, כי זה היה באמת נכס. אני כל כך מצטער שלקחתי את הקפיצה, זה חוסך לי כל כך הרבה זמן. אני פקטע בקיצור. בסדר, מייק. You know, happens to the best of us, even though you're not one of them. כן, אני פשוט לא רגיל לעשות את האינדייט שיט, אז לא יהיה לי תוכנית. Out of guard. נראה לי שאינווייד זה הקטע החדש, כאילו המשחק מתקדם לשם, לא? פאק מי? זה משהו שאתה עושה לפעמים, אבל אני פשוט מעדיף לשחק לפי התוכנית המשממת שלי. אתה אולד פאק. לא, יד של אולד פאק, פשוט מעדיף לקחת סיכונים. עדיף slow and steady. מה, מה פתאום? זה הכל... slow and steady wins the race. זה היי... היי אוקטיין... פסט... איך MIA שרה? משהו שם... גרוז, דיו יאנג, היי פסט... Unprotected intercourse is the best. אחי, זה מתאים לליריקס, מה אני אגיד לך? אני חושב שזה יהיה חרוז, זה טוב. אחי, ג'י, נראה לי אתה יכול, אתה בביזנס הלא נכון. You can easily transfer. שמע, נראה לי שהיא מזיינת אותי. בשלב הזה אני מבין שיש לו יותר ריץ' ממני.
גם אני. שאני אחזור, ואני נושא את זה. אוקיי, יפה. זה לא בזכותי, כאילו זה קצת בזכותי, אבל היא סיימה את העבודה. כל הכבוד, מייק. לא מובן בלעד בכלל. מוריד בפניה את הג'י. תשאיר עליהם. קבל ביטול. לא, כל הכבוד. טוב, בוא נעשה את הג'וקרס. שאו. אל תעשה בית, אתה לא הולך למות עכשיו. I bait that. היא רק תוכל מאוד בטק אחד. I bait that. בבקשה, תחזור. I bait that. אני פרקוי ניבייטי, פלין, תשובה. תרגיע. אחי. באמת. I'm in the baiting business for a long time. My ass. Masturbating business. That too, that too. שמע, זה חלק מה... חלק מהזה. חלק מהפיל. I know how hard it can pull. I know how hard it can get, you know what I'm saying. מה הוא רוצה? מה, שינו הריגה. אני רוצה שאני אעשה גן בבוט, נו. שינו הריגה, שילך... אבל אתה לא יודע שזה לא משנה מה אתה עושה, אתה לא בסדר, אני לא מתרגש מזה. אחי, אני מתרגש בשבילך, אני מופתע שיש פה אנשים עדיין. אני לא יודע מה יש להם בין האוזניים, אבל זה לא מה שיש לרובן. יש לי 3,000 זהב, אני צריך לחזור באיזשהו... יש לי 2,000, ונראה שאני מת עוד רגע, כי אני חכם, כי נשארתי. בטעות, שכחתי שיש לי את הטרינקט הזה, שיט. כן. בטעות. וואי, אני שמח שזה קורה. I know, I know. אבל זה בסדר. ביץ', why are you disrespecting me? Why the disrespect? תראה מה הבוט עושה, ואז התגובה שהם יצפו לזה, איפה ג'ונגל? כן. כמובן. איזה טרולים. איפה הג'ונגל? למה הג'ונגל לא עוזר לנו? איזה ג'ונגל דפוק. יש פה... אחי, my butt cheeks can cut diamonds right now. I'm trying not to give her my clinched enemies. You do good. You fight for the good guys. I know it's true. You fight for the pure of the anus. Sure. I know deep down in the anus you fight for the better anus. טוב, אני אבוא אליך באמת, אתה מרגיש כאילו ממש חסר תועלת המשחק הזה. כאילו... מה זה? God damn! פשוט אל תמות! אוף! כמעט, כמעט. טוב, פאק מי, זה היה too much. יש לי סיכוי להרוג אותה, אני רק צריך שהיא commit to the tower. She will commit to the tower, don't worry about it. She's pretty committed. נתתי מתרפה, אבל... כן. אבל... היא
מה שכן, יש שיעול רק עוד 50 שניות. אה, יפה, יפה. אולי אני אלך לבוט אז? תדחוף בינתיים. אפשר לקחת את ה... בוא ניקח את הג'וק, בוא. לא, בוא, נראה לי זה עדיף פשוט לקחת את הווייב. לא, לא, זה שתי שניות. טוב, קח את הווייב ואני אקח את הג'וק. לקחת לך את הבלו. אתה יכול אם אתה ממש רוצה, לא אכפת לי, כאילו. יאללה, אני מוכן לקחת גם את הג'וק. יש להם פה ויז'ן, אין להם פה ויז'ן, אין להם כלום. ואין בזבזה טיפי. יפה. תשמע, היא כנראה תיקח את הטאור הזה עכשיו, אבל worth it. לא, הגענו נגדה, protect the tower, protect your walls, let's fight in love. אפשר היא יודעת. היא אחת שיודעת. אל תהיה לידי, אומייגאד, אני לא יכול להגיע לך משם. אני אהיה פה, אני אהיה פה, אני מחבק. תפתי אותו עושה מסטרפי. מחבק, מחבק. תראה, אני יכול... קטע שלי. אוקיי, ממש בקטע שלי. אבל היא לא יודעת. אומייגאד, איך היא ראתה? יש לה פה ווארדים בכל מקום, אחי. אין, אין, לא כלום. טוב, טוב. יאללה, תעמוד שם, תעמוד שם. אני פה, תהיה יפה. או, וואו, איזה וואו. וואו. נפלתי. בום. בום. אין, we did it. רק אל תשחרר, בוא ניקח מגדל ואל תשחרר. האמת שאפשר לשחרר, מה יש לך? לא, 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 אחי, חבל, אנחנו שנייה מורידים את זה, סתם אתה מבזבז את הצ'ארט של הייצור, חבל, אוקיי. לא מבזבז על כלום, בוא. זה פשוט אומר שה... כדאי שאני אראה לך. באמת מוריד הרבה, מה זה? יש לו 13 הריגות, what the fuck, לא ציפיתי לזה. כן, אני, ביי. עמיד החיל? חשבתי שאנחנו מנצחים. איזה מנצחים? כולם מפסידים. סיריוסלי? הייתי באותו, כי שפשפתי אותו פעם שעברה. אה, בגלל זה קיבלתי את ה-300 גולד. It explains stuff. בוא... אתה רוצה לקפוץ עליו? אפשר. תן לי להיכנס אליו גם קודם. לא, אני, תראה, אני עושה ככה, בום. ככה, בום, ככה, בום. אוקיי. זאת בסה שבזבזתי את הזה, אבל אין מה לעשות. טוב, בוא נבוא אליה מאחור. יש לי 4,000 צהב, כאילו, אני חייב ל... איך אתה תמיד שוחה בטינרו? יאללה, קצת טינרו. גם אם לא, שים את זה, אתה מעיף אותי. She doesn't like me no more. That goddamn hole. בוא ניקח את הדרקון. אין סיבה שלא ניקח את הדרקון עכשיו. יש סיבה, הבני זונות האלה חזקים. נראה שכן. הם אכלו פה קצת. אני מרגיש שאני מת אותו בגלל שאני פה בסביבה. טוב, אני אוותר על הדרקון. פשוט אני אעשה ריקול ואני אלבש את זה, חבל לי לך. כן. אז הדרקון שני, יש לנו כבר אחד, את ראש הלילים. לא! אומייגאד. איזה מזל! וואו, אחי. אני פשוט קונה רק ארמור. מזל שלה ביוקר. פאק, מי? קצת בסה. לא, הכל בסדר. אוקיי. אני לא מתרגש. אני עכשיו, אחי, אני 4,000 זהב השקעתי בעצמי, אתה יודע איזה פין זה עכשיו? I can see. אתה basically Terminator 2. Protect the motherland. Это Diablo, нет, это Diablo 2. Да, ну Терминатор, Терминатор 3. Диаблы понтов было много. А боязнь никакой. Патронатон. למה אתה שם? למה לא? אוקיי, סי. זכרתי שבמשחק הקודם קפצתי עליהם והם כולם מתו, אבל אפרנטלי...
Apparently they okay, have some you have skill. Some skin. אין לך מנה, גברת! במטע החמצוציק, בול פה! או שיט, ממנו אני מפחד. מהחייזר אני מפחד, ביי ביי. אבל מאחרים אני לא. יש לו פסיבי שפשוט מחליט כל החיים. לא פסיבי, כן, הפסיבי. האולט? הוא בזבז אותו עליי. לא, הפסיבי שלו, הריסרצ' הזה. ריסרצ'? כן, הוא שם לך שלושה סטאקים ואז הוא עושה לך טרו דמג' לפי האחוז שלך, החיים שלך איזה שטות. אז אני לא רוצה להתעסק איתו, תד רצח. סבא. יאללה, בוא ברון, אחי, בוא. יאללה, אם אתה בא, אני בא, אחי, בוא ברון, בוא. I'm trying not to die. Okay, we got it. Yeah, Yasuo, so glad you did Yasuo, bo. Saving point. No, Yasuo Tambal, okay. Not saving point, Yasuo. And this shouldn't take a leg of I met you so in the time. בסדר, שישרוד. אוי, תודה. ציפיתי להיות אלמנט ההפתעה, אבל נשמע. אבל אתה במקום זה אלמנט החמישי. ואין בה מהצד. כמה סיסי אפשר לקבל. תברח אבל, תתרפא, אין לך מה להיות פה. עשית את שלך, תברח, פשוט תחזור. כן, כן, צודק. שמע, it could have been me. אני רוצה שוויין תנסה לחמוד אותי. בעצם לא משנה, לא משנה, לא משנה. אוקיי, כן. הריץ' הזה מפתיע אותי כל פעם מחדש. לא היה ויין וולקוז, אז הייתי אולי יותר אופטימי. האמת שאפשר לקחת את הדרקון הבא, אבל נראה לי שהם שם. אני כבר אנסה לדחוף בעצמי. דרקון, הברון, כל הכפו. אני ויאסו דוחפים. לא, הם עושים את זה. אני אנסה לקפוץ מצד לצד ולעשות דרייב ביי ולא מצליח. אוה, פאק, חצו אותי. טוב, לא משנה, הדרייב ביי נכשל. או, כמעט הרגע, כמעט הרגע. יואו. טוב. דוחפים פה. טוב. ג'יזוס קרייסט, מה הולך פה? מה הולך שם? אני לא ראיתי שום יכולת, שום כלום, פשוט לא היה לי אפס ויז'ן בערך. לא, תעקבי אותם, תעקבי אותם, מה את עושה? תקשר. וואי וואי, כל הכבוד אבל, עשיתם מהלך טוב. אם זאתי הייתה מבית אותם, זה היה יותר טוב. ברור, אבל, you know, can only hope. יש לי תחושה שהתוצאה שהולכת להתחרבש. שמעתי פעם. יאסו די-ג'יי, והוא די-ג'יי מוצלח. אחי פח זה אבל. הוא די-ג'יי יותר מוצלח מאשר שהוא שחקן. די-ג'יי. 3-9-1 אחי. הייתי חוזר. You don't even take this. מה? לא יודעים שלקחתי את הדרקון, כאילו זה התפקיד שלי הבלעדי וזה לא... זה שהם צריכים להיות נוכחים שם בזמן. אוקיי. כאילו אני יכול לקפוץ עליהם, אני יכול אולי לפגוע בהם, אבל כאילו אין לנו דמג', אני חושב שכאילו יש לי גיבוי כשאני קופץ. כן, צריך להגן על ויין. God damn it. חפתם כבר כאילו נותן היבה שנייה.
תשמע, דחפנו להם את הטוב, הם דחו להם את הטוב. So far so good. אני לבד פה. זה לא מרגיש לי פה. זה... היונה הזה בעייתי. פאק! יו, הסטן הזה, פאקינג לשנה. יו. זה מה שהרג אותי כל פעם. איך כל פעם? הוא רגע עשה טעות. לא, לפני זה יונה פשוט הקפיץ אותי, אבל טוב, שמע, הם ניצחו. מגיע להם, מגיע להם. לא מגיע לנו הבוטרים. כן. אז שמע, one game too easy, one game too hard. לא hard, זה פשוט נטו הבוטרים. כאילו, לא רק הבוטרים, כן, אבל אם זה לחץ את ה... כאילו, כשאתה מקום שני במוות בקטע החיובי, אז כאילו, משהו פה דפוק. כן. סתום. הגעתי לזה אישה משהו רע. אבל כן, פאק, הם כאלה פידרים. לא, לא, הם בהחלט פידרים. מאזן הגרוע ביותר. אתה מקבל תוך אונור סרגי, אתה לא מגיע להם שיט. צודק, צודק. יש, עליתי ללבל 43. דו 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 דו. אני חושב ש... זה הרגע, הנה באה השעה.